האם לגו פורטנייט זה המשחק שיגרום לי להתחיל לעלות פורטנייט בערוץ? יחי, המגעיל, מה זה? מה אתה עושה? צלם אותי. אופס. זה קאקי. לא, הלו, הקאקי איכס, המגעיל. רגע, אכלתי את זה? כן. אולי זה בדיוק מה שהיום אני וטיטו הולכים לגלות. אל תשכחו להירשם. אנחנו פה בלגו פורטנייט, אנחנו יודעים מה עושים, אולי זה כי התאמנו בבית, אולי זה כי צילמתי סרטון שהתוכנת הקלטה החליטה שהיא לא מקליטה לי בסוף. אולי דוד לקח אותי פה לשעתיים של משחק ובסוף יצא מזה כלום, אבל אנחנו יודעים לשחק, שמע, זה הצד החיובי. נכון. בוא נעשה שיטה שיבולת, שיבולת לימד אותנו משהו. קודם כל צריך כזה, רגע, אני חייב לבנות את זה קודם. הנה, עשיתי את זה, סיימתי. או, הנה, עשה ככה. ככה, ואז אתה שם על זה עוד חלק, ואז אתה שובר את הלמטה. לא נראה לי צריך את החלק, אוקיי. אתה חייב שתי חלקים, אמר לי. כן, והנה, עכשיו אתה יכול לדחוף את זה. כן, כדי שזה יכול לדחוף את זה. לא, לא, לא לשם, לא, העצים, מה אתה עושה? העצים שם, אבל, מה אתה עושה? בוא נלך לעץ פה, אני רוצה את העץ הזה. למה, יותר רחוק. רגע, זוז. ברא, בניתי את זה שם. וואו, זה עובד. תעשה משלך, זוז, תעשה אחד משלך. לא, זה שלי, אני בניתי אותו. זה לעץ הזה אני רוצה, אני לא מבטר, אני לא מבטר עד שזה... לא, לא! אין לך, תעשה משלך. אני לא צריך את השיטה שלך, אני לא רמאי. אתה יודע, זה בנאבל. בנאבל, כן. קומפטיטיב לגו פורטנייט. הפכתי להיות ילד פורטנייט בסוף. האמת אבל שיש פה כאילו קצת אלמנטים של פורטנייט וזה, אבל אם עכשיו סתם הייתי נכנס למשחק, רואה איזה, לא יודע, סרטון או משהו כזה, לא הייתי מזהה של פורטנייט. כן, כן, הדבר היחיד שפורטנייט פה זה הריקודים. טיטו! מה? תעזור לי. זה זאב? יותר גרוע. כדור. הולך להרוג אותי. לך עם... הוא מת? לא, הוא שבר את. יש פה זאב. אוקיי, תברח. בוא נבנה מחסה, מה אתה אומר? אוקיי, בוא נראה. יש שם את החרה הזה שמתגלגל אליי. זה למה לא נפתח לנו משהו חדש לבנות? לא, אתה צריך את הטאון סנטר. נכון, וילי סקוויר. אני צריך גם 10 גרנית בשבילו. יש עליי קצת גרנית. איך? כי אספת כאילו? אספת. כי הסבתא שלי. כי הסבתא. טוב, אני גם אסוף גרנית, דקה. אני אבנה את זה. אתה גם אסוף גרנית? אני גם אסוף גרנית. בדיחות שיבולת. כן, בדיחות שיבולת מהסשן שעתיים הקודם. אנחנו מביאים לכם קצת פה עכשיו כדי שלא תחסרו. היה, זאב. הצצה. יש פה כזה מעופף, אני צריך לעקוב אחריו. אוף, לא, קר לי. תעזור לי, עודף אחריי איזה, הלו. לא, בעיה שלך, אני קולד, אוי, אין לי תור. אני גם קולד, אני גם. טוב, תביא לי 4 גרנית, יאללה, תביא לי. כך. מוכן? יאללה. איזה צבע אנחנו רוצים? תן לי צבע. כחול. כחול. לא עשה כלום. זהו. איפה הכחול? סתם שאלת כזה, איזה צבע אני אוהב. לא, אתה רואה מסביב לדגים? אתה רואה מסביב לדגים? לדגים האלה יש כחול קצת? זה? לא, לא ממש. זה בגלל שלילה חשב, זה בגלל שלילה. לילה חשב, כן. אנחנו חייבים טורץ'. אני גם צריך טורץ', כן. איפה יש גרנית? רגע, אפשר להכין מדורות כזה בדרך לשם? בוא נעשה את זה. לא, זה סתם משאבים, אחי. בגרון צריך לחכות ש... רעיון טוב, בוא. הנה, אחי. הנה, 5, מצאתי. בוא בשביל המדורות שלי. מה, אתה מפגר? אתה שם מבזבז לנו משאבים. זה כולה עץ. איך יואר קולד? אני יד מדורה, מה הקולד? כי זה חכה, זה מה טעינה, מה... הטעינה, אני ליד המדורה. נגיד עכשיו אתה באנטרטיקה, אתה עומד ליד מדורה שנייה, זהו, חם לך עכשיו ל-20 שנה, לא? זה אנטרטיקה, לא הגזמת, קצת יורד גשם, אה? לא, זה אנטרטיקה, אחי. טוב. עשית קרפטינג טייבל? כן. אני בראש שלי מיינקראפט עדיין. יאללה, טורץ', אני מכין טורץ'. תכין לי גם, תכין לי קרקע, תביא טורץ'. טוב שלא, אחי, אני כלב? זה מגזים. לך תביא. איפה? טוב, אני מכין פיקקס גם. אולי אני אוכל להילחם עם זה. יש שם עדיין את הפרפר המעופף. לך תביא. קח אותי למשהו טוב. למה יש סטמינה, נו? למה אני קפטן סטמינה? סטמינה. נראה לי, הפרפר רוצה לשדוד אותי, אחי. הוא לוקח אותי לסמטה. לאן הוא לוקח אותי? יש פה למה? שלום. עוד הפק, היא מתה. פוצצה. השגתי המבורגר. מה זה נותן לי? מה זה נותן לי חיים? כי אני צריך את האמת. נכון. לא את הבדיחת. לא, עצוב. אני לך חיים, אתה צריך לצאת מהבית. יש לנו מישהו חדש בווילד. יש לך עצים, תגיד? אני עכשיו מנסה להשיג, אני כבר שם מנסה להפיל את המגלצ'ה הזאת לעצים פה למטה. בוא נראה. אוקיי, בוא נראה אם זה עובד. האם אני מצליח? קדימה. הופה, זה מתגלץ'. הורדתי עץ. לא, כיוון לא נכון. וואי, שברתי פה מלא עצים. השיטה עובדת, היא הוכיחה את עצמה. טוב, יש פה מלא עצים, בוא נראה כמה יש לי. הופה, אספתי 37 עצים. ה-NPC אומר שאנחנו גרועים ושאני לא באמת... מי אמר את זה? ה-NPC אמר שזה doesn't feel my needs. זה?
סאנפלאואר? כן. בוא נראה למה זה. יאללה, אפגרייד. רגע, אתה צריך מיטות, בגלל זה היא לא רוצה לבוא לגור פה, לא בגלל הרמה. אני אכין לך מיטה, גברת. בוא נכין בית מושקע, בוא נכין כזה. בוא נצא לזה שיש לי מלא עץ. יאללה. נעשה את זה, נשים פה מלא מיטות. זה יהיה מחסה כזה בינתיים. אבל אתה נותן לי גם לבנות, גברת? אתה לאט מדי. טוב, אתה רוצה חרב, אמרת? אני אשמח לחרב, את האמת. בוא, אני מכין לך. יאללה, כמעט סיימתי. לא, פאק. מה אתה עושה? הכנתי עוד אקס. טוב, גם אקס זה טוב, ככה. אני צריך את האמת. אני זורק לך פה את המשומה שלי. לא, אני רוצה את החדש. לא. מה אני אעשה? תביא את החדש, לא רוצה את זה. לא תקבל. הוא לא חיידקים שלך. האמת שעשיתי עליו מלא אפצ'י. הופה, סיימנו. סיימתי, אתה לא עשית כלום. בוא נשים כמות מיטות, אי אפשר. אין לי עצים. עוד פעם גשם, תגיד, מה נסגר איתם פה? תגיד לי. זה חורף. או, זה סופת ברקים. אוי, לא. Oh my god, אחי. אין, הרס לנו הבית, אחי, הלך הבית. מה הבית? אין, פגע ברק בבית, פירק אותו לחלקים, אחי. באמת פגע ברק בבית? לא. מה אני אמרתי לבדוק? היה, נופל לידי. די, זה רודף אחריי. זה כאילו לא כמו מיינקראפט שזה רנדומלי, זה מרגיש שפרמטן. כן, זה הכל עליך, כן. במיינקראפט הסיכוי נדיב ממש, פה כזה, כל הברקים עליך. אוקיי, הנה, אני הולך להוריד מלא עצים. הופה. וואי, דוד, תודה רבה על כל העצים. הלו, איך היא פה? טוב, צריך ללכת למערה גם. למערה צריך קודם, זה, להשיג את הפיקקס וזה החדשים. לא, צריך לעלות רמה של הקרפטינג טייב. איך עושים זאתי? אז צריך 8 פלנקס ושלס. אוי, צריך שלס, שיט. אני הולך להרוג את היצורים האלה. תגיד, מה הקטע שיש פה 3 פמקינים? אני לוקח את זה וזה מביא לי רק אחד. רגע, צריך גם לעלות רמה של זה ששאלו של השמה. סבבה. או, יש פה כזה, יש פה זה. יוסי פה. יוסי. טוב, אני הורג אותו, זהו. טוב, יש לי 2 כאלה? כן, 2 כאלה, אני צריך עוד אחד. רגע, יש עליי גם זאב, גם יוסי. אני צריך עוד 3 גרנית, יאללה. עזבו אותי. אוקיי, יש לי את השלס. אני חי את החיים, אתה בינתיים עושה חיים. אתה חי את החיים? אני מת את החיים. אוקיי, קח את השלס. יאללה, שדרג. איך אני עובד, תראה איך אני עובד. תראה איך אני רוקן. זה חלק מהמוסיקה של השדרוג, תראה. הופה. טוב, יאללה. אנחנו צריכים... צריך בון ו... בוודן רוד צריך זה. אני רוצה להכין עוד שולחן כזה. עוד למבר מיל. אה, יש סמול טרסטר, וואט? טיטו, אפשר לחבר טילים לבתים. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים את הגרזן החדש כדי להשיג את העץ החדש מהמערות. טוב. אתה רואה איך אני יודע? זה כי אני משחק מיינקראפט. בול, אחי. אני יודע לשרוד. תשים אותי עכשיו ביער, בטבע, אני מתחיל להרביץ לעץ. מתחיל להרביץ לעץ, אחי. להכין קרפטינג טבל מהכיס. מה זה? מי זה? בוא נע. ראש המבורגר, אחי. ביף בוס. Nice to meet you. Continue. What? NPC? מה? איפה? כן. וואו. מכיר? ביף מן, אחי. אני רעב, טיטו. אני שם לב. והוא מריח טוב גם. סתם, זה כנראה, זה סקיל מוכר בפורטנט, נכון? שאני לא מכיר, אז אני יוצא כזה נוב. טוב, שומע? צריך עוד בון אחד, כאילו, צריך עוד בטר... יש לך בונס? כמה יש לבן אדם? 128? נו, את הלגו. רגע, אני חייב לבדוק את זה שנייה. רגע, הבאתי מספר. How many bones in human body? 206, שיט. היית קרוב. הייתי קרוב, אבל... אמרתי, אולי יצאתי גאון כזה, שלפתי את המספר מהר. הנה, סקלטון! אני לא מוצא, אני רואה פה רק תרנגולים, אחי. אני חיים. יש לי 4 בונס. יאללה, זה מספיק לך, בוא. אחי, איך יש לי מילק? איך יש לי קרטון של חלב? מה קורה פה? כי ליטפת פרה, היא מכוונת קרטון. קרטון של חלב היא מוציאה? למה אני פריזינג? למה? אני עם טורץ ביד. לא, מתתי! מה? הלו? ינוב. הייתי עם טורץ ביד, למה אני קפה? ינוב, אחי. לא, זה לא לעניין. וואו, הייתי רחוק. מה? איך הגעתי לשם? אתה יודע שיש לי קוד בפורטנייט? הפכתי להיות פול ילד פורטנייט, זהו. יפה, אתה יודע שאפשר לזוז עם החצים? לא, תשאל אותי מה הקוד שלי, אם אתה דפוק. מה הקוד שלך? קוד טובו, יאללה. ברור שטובו. זהו, חזרת מהמתים, יא מניאק. חי, אני חי. תודה, לא עזרת לי בכלל, יא חרה. יא גוש חרה. בשביל מה יש חברים, אחי? טוב, אני עושה אפגרייד, יאללה. וואו! הלו, עשית אפגרייד בלעדיי. לא נורא. טוב, רגע, פה נעשה וודן רודס במכונה הזאת. נשים עץ. ואני רוצה להכין לעצמי את הגרזן החדש. אני צריך 3 וודן רודס. יש לי, בוא כך. לא רוצה את שלך. קח כבר. לא. קח את זה. לא. אני אשבור את זה. אשבור את זה. לא, את שלך אשבור. לא, היי. זהו, לקחתי כבר. אז תיקח. זהו, אני מכין את הגרזן החדש. אפשר ללכת למערה. אוקיי, יש מערה בעיקרון פה למעלה. What the fuck? מה זה הדבר הענק הזה? זאב. לא. מה זה? כנס למערה. הוא רודף אחריך. אני רוצה לראות אותו מקרוב אבל. אתה רוצה למות מקרוב נראה לי. איפה הכניסה למערה? לא, אני אברח ממנו. הנה. שלום. נהיה לי הוא חברותי, אתה יודע? כן? לא, הוא לא תוקף אותי. אלן. אוקיי, דוד. אני חס המערה. אצילו. אני חס המערה. אוקיי, ברחתי. לא, צעק על הווא כבר. אוקיי, אני פה. יאללה, צריך להוריד את העצים האלה. תיבה.
טורץ' אני לא צריך, נוטרוט אני צריך. כמה כאלה יש לך? יש לי... מה רק 16? בואי, אני אשאר חוצב פה. תגיד, מאיפה נכנסנו? אה, הנה מפה, נראה לי. אתה בטוח? אני מקווה. כמה עצים יש לך כאלה כבר? רגע, אני כבר אגיד לך. אני, יש לי 36. לי יש 15. אתה לא עובד בקצב. מה אתה עושה מדרגות? מה, אתה ילד פורטנייט? כן, זהו. משתמשת בקוטובוף? שיט. איך הגעת לשם? ככה? היה. אתה אפס, אחי, אתה כזה אפס. איך הגעת לשם? אני גבר, הלאה. מה? מזר שהצלחת לי. אתה אפס, אין. אחי, אני הגעתי לשם קודם, ימניאק. אני גבר, על. בוא. תעיף את ה-NPC גם, אני רואה. לא. לא, אי אפשר. זוז אולי, זוז. יש לי רעיון, יש לי רעיון. יש לי רעיון. ימניאק. זה עבד. יופי, יופי, דוד, יופי. אוקיי, הצלחתי פה. רגע, רגע, עוד פעם. עושה ככה, אבל הפעם אני עושה ככה. זוז, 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 נו, זוז. הופה, טיבה. טוב, זה נהיה לי מספיק, לא? כן. רגע, זה הכיוון בכלל, לאן אנחנו הולכים? כן, זה הכיוון, מה? זה לא הכיוון. כן, בית שם. שמה. אתה מזהה לפי כל ה... כל השן. כל השן מהמדורות. אנחנו צריכים גם צ'סטים, ואני רוצה לעשות זה, חוות. יש לך, אתה יכול להכין שבל רגע? כן. תכין לי שבל. כך מותק. תודה. טוב, אני צריך דרט. רגע, רגע, אל תזוז, אל תזוז, אל תזוז. כמו מיינקאפט, אני קובר אותך. כן. ברגע שאתה לוחץ עם השבל, זהו, אתה קומיטד, אתה לא יכול להפסיק. לא יכול לזוז כלום. ברה. זה הכל או כלום. אני לוחץ ואני לא יכול לזוז, זהו. אני לא יכול לעצור את זה. זהו, יש לנו חוות, בוא נראה מה אפשר לשתול. רסברי סיד, יאללה. תהנה, זה הפיקקס החדש שלך. מה? וואו, תודה. רגע, אני יכול להכין טיל? ממש רוצה להכין טיל, אה? וואה, אני רעב, אני צריך לאכול. רגע, אני יכול להכין ביצה? לא, אני רוצה להכין, אבל... לא, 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 אל תיגע לי, אלו. תיגע לי בביצים. בוא נעשה את הפלטפורמה. טוב, בוא נראה. יש לי את זה, ועכשיו אני אשים עליו עוד חלק. אני עכשיו סתם מנסה, אני לא יודע אם זה אמור לעבוד או לא. סתם מינה מינה. ססה. אוקיי, ואני שם על זה טיל. מה זה? אני שם פה טיל. הנה, צריך לשים לו activation switch. אוקיי, טיטו. הופה. זה עובד. זה עובד. תראה. שמת טילים על הבית? רגע, אני צריך עוד אחד. מה זה, אחי? אני צריך עוד אחד. מה אני צריך? בלאס פאודר? יש לנו בלאס פאודר? לא יודע, תבדוק בצ'ייס. לא, לא, אין לי בלאס פאודר. נותן לו פוש קטן. וואדה פאק. בוא לפה. יאללה, ביי, טיטו. ביי, אח שלי. בגלל שעושה סיבובים, כי אין לי עוד אחד. טוב, זה הרכב שלי, אל תיגע בו. ברגע שאני אשיג עוד בלאס פאודר, אני אוסיף לו עוד טיל. איך אני יכול להביא לו, תביא לי חזרה? לא, זהו. הבאת לו משהו? זה שלו עכשיו. דפק חד. אתה, take this, pick it. יאללה, עכשיו אנחנו הולכים לחצוב איזה. טוב, בוא, עולים רמה, עולים רמה, עולים רמה בווילג'. מה, יש לך גרנית? באתי לחצוב גרנית. upgrade village. הופה, נראה אותו דבר. אני יכול למנות את המגדל שלי, שעשיתי בסרטון שצילמנו ב... ואללה, בוא נלך למערה, בוא. אני רק מסמן שטח שנייה. אני הולך ביי. רגע. אני הולך ביי. רגע, למה אתה לא נותן? אני הולך ביי. אני בא אליך, אני בא, חכה. אני הולך ביי. אני בא, הולך עלי. רגע, בוא נעשה צ'ארם של חיים שנייה. הנה, health charm. אני צריך silk thread. אני צריך מרבל. תשיג לי מרבל. מה זה מרבל? מה שאתה חוצה עם הפיקקס, אני צריך מכונה חדשה. אני חייב עוד עץ. אני לוקח את הרכב להביא עוד עץ. את הרכב. אל שכח שהקוד 7475, אחי. ונשבר לי הפיקקס, יאללה, אני בדרך חזרה. יאללה, בוא. הבאתי... תראה מה הכנתי לנו, בוא. זוז כבר, NPC מטומטם. לא, אחי, הוא מציק לי, אני מנסה להיכנס למכונה, אני מדבר איתו במקום. תביא אחד מרבל. רק אחד אתה צריך, אחד בודד? אחד בודד, כן. זה מה שאתה מקבל. תודה רבה, אשריך. הופה, אלץ צ'ארם. זה הביא שתי לבבות. אתה רוצה גם? מה, תביא, כן, ימניאק. ימניאק, אין בעיה, אתה לא מקבל. תביא, כן, בבקשה, חמוד. תביא עוד מרוול אחד. תודה. טוב, בוא כך, בוא, עליי. זה, הופה. תודה, מותק. יש לי עוד שתי חיים, אני בלתי מנוצח. ה-NPC שאני מביא איתי מטומטם, הוא מנסה לשבור עצים עם פיקקס. הוא חמוד, אחי, הוא לא מטומטם. לא, לא שווה להביא לו כלים, הוא משתמש בהם לא נכון. קודם כל, הוא גונב לך את הכלים, לא מחזיר חיים, אתה מבקש. זה כן, זה אני לא אהבתי. אני בביף איתו עכשיו, הבנת? אני בביף איתו. כי הוא המבורגר. יפה. תיכה נוראי. הוא עושה מתיחות בזמן שאני שובר את העץ. אבל הוא לא עושה מתיחות כשאני לא עושה כלום. הוא עושה תוך כדי שאני... רק כשאני מתחיל לשבור את העץ, הוא עושה מתיחות. כאילו כזה, תראה, אני עושה משהו. אני עבדתי קשה. כן. הנה, אני שובר את העץ. קודם כל, הוא הולך לתוך העץ. מה, אתה מטומטם? בוא נעשה עוד פעם. אני שובר את העץ. לא, הנה, הוא עושה מתיחות. טוב, אני שם פה את זה, פה את זה. אני משחרר את ביפמן לחופשי, אחי. תגיד, יש לך בונס? יש לי 206. תביא בון אחת.
ה-MPC מפריע לי. אני בטעות מתחיל איתו שיחה, אבל אין דרך לצאת מזה, אני חייב להמשיך איתו עד הסוף. שחרר אותו, אני אומר לך. בינתיים הוא מפריע לי פעם אחת, אם זה ימשיך ככה, אני אנקוט בצעדים. יאללה, אני לקראת סיום. תגיד, כל העצים שהבאתי לך, נשארו לך 17 במקרה? רגע, אני עכשיו מסיים את המבנה ואני אגיד לך. What the fuck? אני צריך לאכול. לא הבנתי, אני שומע צפצוף כזה, לא הבנתי ממה זה. יש פול דמג'? יש פול דמג', אשכרה. איך עוד פעם נהיה לילה, אחי? לפני שנייה לילה וגשם. לא, היה גשם, לא היה לילה. העיקר שיהיה לך חשוך, זה דארק מוד. שלא יהיה לך רע בעיניים, אז בוא נעשה שיהיה כל הזמן גשם או לילה. סיימתי? סיימתי! כן! הנה, יש פה את הדלת 3 FPS שאתה אוהב. 2, למה אתה מחמילה? טוב, יש את הבית שלי, שאני רוצה לסיים את הסרטון, כמו שהסרטון שצילמנו ב... ונמחק. ונמחק, נגמר. זה היה משהו כזה. כאילו, שאנשים יבינו את הקונטקסט לבד, אבל... זה היה איזה קרב כזה, אני שיבולת. כל אחד בנה מגדל, ואני משחזר את זה. בזה היה קרב. רק מגדל אחד שרד. זה נגמר בדיוק, תראה, הוא מרחף. כן. טוב, זהו, נהיה לי נסיים פה, וואי, התקדמנו הרבה טעמים. לא, רגע, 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 רגע. מה? רגע, נכון, נכון, אתה צודק. קוד טובוף. צריך לסיים בלעשות אפגריד לווילג'. לא, קוד טובוף אמרנו. קוד טובוף, כן. אני אבוא אליכם הביתה, חבל. שימו קוד טובוף. יאללה, תשדרג. מוכן? אני מוכן. וואו, זה לא עושה כלום, יאללה, ביי. ביי.